שלום מתוקים, לכל בית ספר גשר, לכל הילדים, הבנים והבנות. שוב נפגשים, אומנם מרחוק, ובינתיים אני אנסה לנצל הכי טוב שאפשר את הזמן. אז דיברנו על הטבע שיש לנו בבית. הראיתם לי קצת הצמחים, את החלונות, את מה שיש לכם בבית. לכל אחד יש אפילו קצת טבע בבית. הלוואי, אם זה תלוי בי, כמו שאתם יודעים, שהיינו גרים כולנו ביער, או בגינת ירקות ענקית. וכרגע גרים בבית, מנסים להכניס כמה שיותר מהטבע הביתה. שיחקנו קצת עם העדשים, עשינו יצירות נפלאות, ממש. קישטנו, ציירנו, הדבקנו חלקכם, כל אחד כפי יכולתו. היום נלמד להנביט, בטח כבר חלקכם עשיתם את זה בחיים, אז אפשר לנסות עוד פעם. מי שלא, מוזמן לנסות איתי ביחד, גם אני אנביט פה. אז יש לי את הקופסה. קופסה מלאה בכל הזרעים, הקטניות, בשעועית, בחיטה, בתירס, באפונה, בקוסמת. כל הדברים שעשינו מהם יצירות, אצלי בקופסה. אנחנו רוצים להפוך אותם, להנביט אותם, כלומר להוציא מהם נבט, להוציא מהם עציץ קטן, פרח קטן, נבט קוראים לזה, צמח קטן. אם תרצו יהיה אפשר לאכול את הנבט אחרי זה, כי את הגרעינים עכשיו אפשר לאכול, אולי גם נעשה מתישהו מתכון לאיזה בישולים עם משהו, הייתם רק עדשים מתי מהיער ניתן את המתכון, בינתיים אפשר לאכול אותם שהם קשים, פופקורן אפשר לחמם ולהפוך את לפופקורן אכיל, חיטה אפשר לבשל ממנו, הכל אפשר לבשל ולהכיל ממנו מטעמים, בינתיים אי אפשר לאכול. אם אנחנו נעשה מזה נבטים, אפשר לאכול את הנבט. אפשר גם אחרי זה לשתול באדמה, לראות מה יקרה. אז בשביל זה אנחנו צריכים את הזרעים. אנחנו צריכים מחל, משהו לשים בו. גם אפשר בזה, האמת. משהו שאנחנו רוצים שיהיה רטוב, שנוכל להזיז גם. לא טוב לשים על השולחן, כי אז השולחן ירטב, או על הכיור, משהו שנוכל להזיז. אפשר צלחת קטנה. אפשר גביע של יוגורט, גבינה. אני הבאתי, רוצה להנביט הרבה, קרטון ריק של ביצים. בתוך הקרטון נשים את הזרעים, וניתן להם מים, לא עכשיו השקיה ענקית כמו באדמה, וכמו שאתם עושים בערוגת ירקות, כי זה ירטיב לנו את כל הבית, אלא לחות. אנחנו רוצים רק שישמור על לחות. לחות זה אומר שקצת רטוב. כמה שיטות לשים זה או עם נייר סופג, והנייר נשאר רטוב, ושיטה יותר טובה שבדרך כלל עושים, זה עם צמר גפן. אז ניקח את הקרטון ביצים, ובכל קרטון נשים קצת מהצמר גפן. לא חיים הכל, שוב, אפשר לעשות כמו שאמרנו בגביע אחד, ולשים פה כמה גרעינים. אני אקח את הקרטון, יותר נחמד לי. אפשר להוריד את זה, את החתיכה אפילו. הורדתי את המכסה. ובכל כזה קרטון אני שם קצת צמר גפן. בינתיים אני אגיד שאפשר לעשות מזה הרבה ניסויים. מה צומח יותר מהר? הפופקורן, הקוסמת, האם האורז צומח? האם השעועית, החומוס? לא צריך לקנות דברים במיוחד, אלא מה שיש לכם בבית. לכל אחד יש, אני מניח, איזה קצת קטניות וזרעים. וזה מעניין מה אפשר להנביט ותוך כמה זמן. אמרנו ניסוי ראשון, מה צומח יותר מהר. אפשר לבדוק מה עדיף, באור או בחושך. זה צריך שני גביעים, לעשות נגיד בגביע ובקרטון. את הגביע נשים בחושך, את הקרטון באור. אולי מה צומח יותר טוב, עם הרבה מים או עם קצת מים. בלי מים זה כנראה לא יצמח. המון ניסויים, שאם יש לכם רעיון, אני אשמח שתגידו לי מה. אז שמתי בכל אחד מהקרטונים. ועכשיו אני אגיד שלפני זה מומלץ, אני לא עשיתי את זה עכשיו, בואו נראה מה יקרה. מומלץ לשטוף את זה לילה שלם במים, להשרות זה נקרא. גם לפני בישולים בדרך כלל אנחנו משרים. זה פותח את הגרעינים לאט, אז להשרות, לשים מים ללילה שלם.
ולהשאיר את זה אפשר מעכשיו עד הלילה. אחרי זה, כדי שיהיה לנו יותר נוח לשפוך את זה, אפשר להביא מסננת כמו של פסטה, ולאט לאט אני שם פה על צלחת, ונשפוך את המים, שהמים יצאו וגם הזרעים שלנו יצאו. ככה המים הולכים רק לצלחת, עדיף אפילו מעל הכיור, שכל הבית שלנו לא ירטב. וכל המים עכשיו בצלחת. אני שוב אעשה את זה. בינתיים אני אדלג על השלב הזה. ומזכיר לנו שוב את הקרטון שלנו, קרטון הביצים. אז אני שם קצת בכל אחד, יש לי המון מקום. אפשר לסדר את זה, לשים חלק מפה, חלק פה, מה שנוח לכם. אפשר לחלק לכל אחד סוג שלו, אפשר לפי צבע. מחלקים בכל אחד, או אפילו אם עשיתם רק אחד, וצריך לשמור תמיד על החוט. מה זה אומר על החוט? לא שיטבע ויהיה רטוב כל הזמן עד כמו בבריכה, אלא שיהיה נעים לך. זה לא יבש, אבל זה לא בריכה. תשימו לב שתמיד תמיד תמיד זה קצת רטוב. לדעתי מספיק פעם ביום, אפילו יומיים, תלוי איפה אתם שמים, אם זה בחלון או מתחת לכיור. תבדקו, תנסו. פעם ביום או יומיים לדעתי זה מספיק ביותר.